יוני, מה אתה עושה? אתה מסתכל. אתה מסתכל על אומי. וגרמפה? לבריאות. לבריאות. מסתכל. זה אומי וגרמפה, כן. Look at this kid. Oh my goodness. לא, יוני, מה תעשה עכשיו? יוני, אתה צריך ללמוד ללכת בזהירות. תיזהר. מה עשית? כן, מה עשית? איך תצא משם? רוצה לרדת? אמא תעזור לך לרדת. אם אתה לא רוצה לרדת, רוצה להישאר שם? ככה לומדים, נכון. רגע, תעשה ככה. יופי. יופי, יוני. לא קרה שום דבר, בוא תקום. תראה לנו איך אתה הולך. מצאת ספר? מה יש בספר? Yeah, stuff.